שפטל איתנו כאן הערב, ערב טוב. ערב מצוין, לא רק טוב, וסוף סוף לא כל כך קר. רגע, יש לי פתיח שם. עוד, אחר כך נשלים. ערב טוב, ארי שמאי. פתיח. או, פתיח, ואנחנו מתחילים. שי, יצאנו לדרך כאן, האולפן הפתוח, וישר מקיסריה, מזג האוויר נפלא. כן, עבר הקור. והקורונה. כלא היה. וגם הקורונה בדרך לעבור. והקורונה בדרך לעבור. לא, בוגי אלון אמר שזה, אתה יודע. קודם כל, אני לא רוצה לשמוע את המילה בוגי. בוגי זה שם חיבה ולא מגיע לאיש הזה שם חיבה. בוגי, הוא בוגי. בוג. בוק. אתה יודע, דרך אגב, ביידיש, בוק זה טייש. ולמה אומרים בוק שרוצים להגיד לבן אדם מטומטם? משום שלטייש יש מוניטין של חיה מטופשת. לכן, כשאומרים ביידיש לבן אדם בוק, הפעם הבאה אני אתחיל איתך. הוא היה רמטכ"ל, לא יכול להיות שהיה לנו רמטכ"ל טיפש. תראה, אני שמח היום. עברתי בדרך לפה בקניון הווילג' החוף בחדרה, תמיד אני עובר על זה, שאני עושה בכביש החוף, מקום מדהים, מצוין. מול החוף. ואני כבר לא אגיד, אני תמיד אומר, אני זוכר את השנים בשנות ה-70 שהיינו פה, חיינו פה בשחור לבן וה-80, לא רק בטלוויזיה, אלא בכלל. וגם נכנסתי למסעדה. איזה כיף. עם התו הירוק, היו חצי, היו מספיק, בדקו תו ירוק, נכנסתי, התחסנתי, כיף, ואנחנו באמת המדינה, לא משנה מה דעתי על הקורונה, על התבלה, כן או לא, אנחנו המדינה שיוצאת מזה ראשונה בעולם. בזכות מי? יאיר לפיד. לא? בוגי, יאיר לפיד, בנט. אבל תשים לב, כשהמשק סגור, כל הזמן הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי מביא כל מיני במרכאות קורבנות כן. של הסגר ולא יכולים יותר ומוכחים לפתוח ואנחנו נחנקים ואין גרוש עזוב. ואין כלום פתחו את כל המשק לא. למה פתחו? לא, כשפותחים הרי יש לא. עוד קורונה הרי סגר רביעי יש סגר רביעי לקראת פסח לא וכולי לא, אין... לא יהיה סגר רביעי וכשאני ברור רואה, שלא וכשאני כי רואה... עד פסח יהיו 6 מיליון בדיוק. מחוסנים כשאני רואה את הערוצים המסחריים, שבמקום לחגוג את זה שנפתחות המסעדות, הם בוכים על זה שילדים לא יוכלו להיכנס לתחום המסעדה. הם יוכלו לשבת בחוץ. זה מה שמעניין אותם עכשיו. עכשיו אני, יש לי שני ילדים, אז אני בוכה על זה שאני לא אוכל ללכת איתם, אני שמח על זה שאני אוכל ללכת איתם למסעדה בחוץ. בקיצור, אתה יודע, יש באשכנזית רק טענות, אתה בא תמיד לאישה, אומר לה, רק טענות. רק טענות. אתה יכול לתת לחזור את מכות, אין יותר. אני כבר אחרי חודש וחצי מהשני. נור טיינס. כן, נור טיינס. טניה אמר רבי זה, אתם מכירים. נור טיינס. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, אתם טובים בחשבון. פחות או יותר. בוא תרכיב לי, באמת, באמת. אני מהבוקר, תוכנית הבוקר אני מנסה גם, אנחנו לא מצליחים. כן. באמת, לא נרדם, אני אפילו מנסה לישון צהריים, לא נרדם כי המספרים בראש. מנסה לחשב, איך בנט... שאומר שהם לא ישבו עם ארץ, גם אלת שקד אומרת, לא נשב עם ארץ. הם אומרים שלא נשב גם תחת יאיר לפיד. לא נשב עם ממשלת שמאל. עם מי הוא מרכיב ממשלה? תראה, קודם כל... עם ליאת בנרי, עם מי? תראה, קודם כל, האמירה הזאת, אני לא ישב עם מרץ, זה אמירה מאוד כזאת שאתה לא צריך לפרוע את השטר. כי אף אחד לא יישב עם מרץ, כי מרץ לא תהיה בכנסת הבאה. לא תעבור את החוזר הסיבה. והוא יודע את זה, וכולם יודעים את זה. לכן הוא אומר, אני לא יישב עם מרץ. אבל אני רוצה לשמוע אותו אומר, אני לא יישב עם מפלגת העבודה, שלמרבה הצער, ככל הנראה, כן תהיה בכנסת. זה לא שמעת. אבל שבע לא יהיה. אז הכל מסתדר עם הלא יהיה, אתה אומר. בדיוק. אבל, תראה, אם אנחנו מדברים על בנט... ועל ימינה צריך קודם כל להגיד בקול ברור וצלול את הדבר הבא. לציוני דתי אין מה לחפש בימינה. בנט חבר כנסת שנה תשיעית, במשך למעלה מ8 שנים, לא אמר מילה אחת להגנת הפרהסיה של השבת במדינת ישראל, נגד כאלה שמשלמים כסף כדי לחלל שבת בפרהסיה, כמו חולדאי, כמו ראש עיריית רמת גן, ועוד כמה ראשי ערים, רמת השרון וכולי, שמשלמים כסף, ארנונה של מיסים כדי שיהיה חילול שבת בפרהסיה באמצעות תחבורה ציבורית בשבת. מילה אחת לא שמעת מבנט בעניין הזה במשך 9 שנים כמעט, למעלה מ8 שנים. יהודי שמגדיר את עצמו דתי ולא אומר דבר ולא מתייצב לצד השבת בפרהסיה מול אלה שמפירים אותה תמורת בצע כסף, לא ראוי
לקרוא לעצמו ציוני דתי, בוודאי לא ראוי לקבל הצבעה של ציוני דתי. ועוד נקודה, מה יותר חשוב, באמת אובייקטיבית, לאנשים, למשל, שארץ ישראל וההתיישבות ביהודה ושומרון חשובה להם? שאורית סטרוק מקום חמש בציונות הדתית תהיה בכנסת, או מקום 11 או 10 בימינה, שאף אחד לא יודע מי זה אפילו. מה יותר חשוב? בקיצור, הצביעו... חריף, אתה יודע, אני לא שמעתי את שפטל ככה עד היום. בקיצור, הצביעו בן גביר, זה מה ששפטל אומר. אם יש לכם כיפה סרוגה על הראש... הוא לא אמר, אם יש לכם כיפה סרוגה על הראש... כל הציונות הדתית חייבת להימנע מלהצביע עבור ימינה ולתת את קולה או לליכוד או לציונות הדתית. החברים שלנו, משפחת וייס בקדומים, למי יצביעו לפי דעתך? זה אותה משפחה שמשם נעשתם מהר באוטו והכל. אין לי ספק שהם יצביעו בעד הציונות הדתית. אין לי צל צילו של ספק. וככה כל מי שאני מכיר מקדומים, ואני מכיר הרבה. הציונות הדתית הרי שם הייתי הפתעה את הבחירות? מה זה הפתעה? הם יעברו לפי דעתי בטוח. הם בין 4 ל-5, לפי דעתי הם לא יביאו אותו. לדעתי יותר. לא, לא, לא. אתה כתבת בספר הפנים בשבוע הצעות בשידור. שאתה מצביע בעד. אני, כן, מה שנגד בגץ, לא חוזר, אני אומר, אני אומר. אני אהיה מופתע לרעה אם הם יקבלו רק 5. מופתע לרעה. אני אומר לך מה תהיה הפתעת הבחירות. אני גם חושב כך. הפתעת הבחירות יחסית לסקרים, גנץ יהיה. כלומר? למטה או למעלה? לא, למעלה, למעלה. יקבל 5, 6, 7, אני לא אומר לך. הבחירות, אתה, לא, מבין, אתה מבין? יחסית, יחסית למה שאומרים, ואל תתפלא רגע. אם הוא יהיה שר הביטחון בממשלה של בנימין נתניהו. רגע, אני רואה זיג זג זוג הזה. רגע, לא רגע, רגע, יש, לא, יש לי שאלה, כן, מר שמי. כן, כן. למה אדם שבטוח שיש לו 6, 7 וכולי, כן. מושבים בכנסת, כן. למה הוא שואל את היועץ המשפטי, זוגת מיר אפס, תגיד לי בבקשה, מה יהיה איתי אם אני לא עובר את אחוז החסימה? אני אוכל להיות ראש ממשלה? או לא? עוד מעט אנחנו נגיע אליו ונסביר. אני אוכל להיות ראש ממשלה? זה לא שאלה של אדם? שחושב ברצינות שהוא יעבור את אחוז החסימה. זה שאלה של אדם שלוקח את כל האופציות. אבל אני חושב שאתם תסכימו איתי בכל מקרה. באמת, אם תחשבו על זה לעומק, לא צריך הרבה לחשוב על זה. בנט בכל מקרה, מבחינתו, יהיה הצלחה בבחירות האלה. כי בנט לבד לא עבר את אחוז החסימה כשהוא התמודד פעם אחרונה לבד. עכשיו הוא אמור לעבור. זה כבר הצלחה, אני לא צוחק, אני מדבר ברצינות. לא רק זה. הוא מבחינתו אסטרטגיה שלו, לא הצלחת. לא רק זה, אני צופה שבנט בסופו של יום יהיו לו יותר מושבים בכנסת מאשר לגידי סכיני. כן. אני צופה שיהיו לו יותר מושבים בכנסת מאשר לגידי סכיני. לא שלשניהם יהיה שם 17-18, אבל אני צופה איזה 11-12 לבנט, ו-10-11, אולי אפילו 9 לשר, שכל שבוע מפסיד. אני לא חשבתי שאתה תעשה מחווה לברטולד ברשט בשידור ישיר. לא, אבל איך אתה עושה מחווה לסקרים? לא חשבתי. אבל הוא עושה מחווה לסקרים, מה קרה? רגע, אם אנחנו מדברים על סקרים... אתה רואה מילה, רגע, לא, אם כן. אנחנו מדברים כן. על סקרים, אז אי אפשר שלא לומר את הדבר הבא. מה עם גמל שואל? הסוקר, הסוקר הכי אמין כן. במדינה... פילבר. זה, בדיוק. או? שלמה פילבר. עכשיו... דרק פולס. כן, אני לא אוהב את השם הזה. זה השם, מה אתה רוצה? בסדר, אני, לכן אמרתי. גם פילבר זה לא נראה לי שם כזה. בסדר, ניחה, את זה אני יכול להקל עוד איכשהו. אוקיי. הוא, בסקר האחרון שהוא עשה, נותן 62... מושבים בכנסת, ליכוד, ימינה, חרדים, הציונות הדתית. אף ערוץ לא הזכיר אפילו ברמז את הסקר הזה, וכולם ממשיכים לפרשן וליצור קואליציות פסיכוטיות כן. על בסיס, תראה, אני אומר את זה שוב, תרשמו, אף סקר אף פעם, לא 12 ולא 13, ייתנו לגוש הזה יותר מ-59. תמיד זה ייצר ב-59. אף פעם לא יותר. מה שלא יהיה. שלא נדבר למה, על הגרפיקות. למה? כי, אבל, רינה כישלון הגדילה לעשות.
פעם אתה מתחיל עם הערוצים האחרים. רינה כישלון, לא צריך לטפל בגברת הזאת, זה לא ככה. רינה כישלון הסבירה לנו פעם, אחרי הנאום של נתניהו בקונגרס, שלפי הסקר שקר הוא עלה מ-23 ל-24. היא אמרה, זה השיא, מכאן הוא יכול רק לרדת. מה היה בסוף כולנו יודעים. טוב, היא ניסתה לחכות את אברמוביץ'. הגברת הזאת מסבירה לנו למה גם אם יש 61 עם בנט ויותר, למה הוא ילך לקואליציה עם מפלגת העבודה. ההסבר לא שווה, זה כאלה דברי הבל שלא צריך, אבל תשים לב איך היא לא מפרשנת, היא מתעמלנת. זה תעמולה, זה לא פרשנות, זה תעמולה. אם כבר פרשנות ותעמולה, הציוץ הכי לא מודע לעצמו היה של זהבה גלאון ידידתי. מסתבר שרזי ברקאי אמר באחד השידורים שלו, קרא למרץ לא לרוץ כי זה יכול לפגוע וזה הדליק אותה, והיא כתבה, רזי אני מתפלא עליך, עיתונאי ותקשורת לא אמורים לתת עצות ולעשות דברים, אלא רק לשקף את המציאות. כן. ואני אומר, איי, עד איי, כמה הדבק הגמל לא מודע לדבשת של עצמו. פתאום. זה הכל. טוב. אני אגיד משהו אחד על מרץ. כן. אני מחבב את ניצן הורוביץ. והוא אמיתי ונשאר באמת שלו, ראיתי אותו אתמול באחד. זה לא האמת שלו, זה בשביל להביא מנדט. הוא הצעיר על עצמו בסוף השבוע, שהוא שליח של בית הדין האנטישמי המנובל בהג בכנסת. נו, וזה יפה. ולכן, גם בכנסת. בדיוק, כן. שליח, כן. שלא להשתמש במילים יותר חריפות. כן. הוא השליח, הנציג והמשטאפ של האנטישמים של בית הדין הבינלאומי בהג בכנסת, וזה מה שהוא פונה לציבור ואומר, אתם רוצים שמישהו יסנגר על בית הדין בהאג, תבחרו בי. תקשיב, אבל לפחות זה משהו אמיתי, זה הולם את מצביעי מרץ, זה הרבה פחות מעצבן אותי. גייס חמישי. סליחה, לא התווכח על זה שנייה על זה. גייס חמישי פוליטי. זה הרבה פחות מופרך מהאמירה של החברה שלך, מרב מיכאלי, וגם שלי, אני מחבב אותה באופן אישי, שאמרה שהיא ממשיכה את הדרך של רבין. השאלה איזה רבין? מפעולת סמוע, מהריסת בתי הכותל, בלי בגץ ובלי בצמר. עזוב. כן. רבין, בנאום האחרון שלו, כחודש לפני ההתנקשות בחייו, כן. אמר, לא תהיה מדינה פלשטינית, כן. בקעת הירדן במובנה הרחב ביותר, זה הגבול המזרחי של מדינת ישראל, כל גושי ההתיישבות, כולל גוש קטיף, ישארו. יהיו בריבונות ישראלית. כן. מעניין אם היא ממשיכה את הדרך הזאת באמצעות זה שהיא קראה לאימהות לא לשלוח את הילדים שלהם לצבא, כי זה לא צבא שראוי לשלוח אליו את הבנים שלנו. ככה היא אמרה. טוב, יאיר שואל, האם גדעון סער יעמוד במילתו ולא ייכנס? מה זה משנה? ולא ייכנס לאיזה ממשלה שלו. ימין לנתניהו, מה זה משנה? לא בטוח שיפנו אליו בכלל. כן, מה זה משנה? בכלל לא בטוח שיפנו אליו בכלל. אין צורך. הוא יצטרך להיות באופוזיציה עם איבא יזבק, עם אחמד טיבי, ועם אדון עודה, ומרב מיכאלי. זה החבורה שלו תהיה מכאן ולאבא. יחד עם כמובן, גדול היזבקיסטים בכנסת כיום, ליברמן. דרך אגב, הוא יכול להיות הפתעת הבחירות, החבר שלכם, על זה לא חשב. כן, שהוא לא יעבור את אחוז החסימה. לא נכנסת במסעדה. ליברמן היום איים עליי בצביעה, מה אתה יודע? ראיתי. ראית איזה יופי? ראיתי, כן. רצה על מלאיים, יאללה, בוא ניפגש. ראיתי, הכל בסדר. כן, בוא ניפגש, נביא גם כמה עדים מהפרשה. תגיד לו גם באיזה שעות המזכירות בבית המשפט פתוחה. אז זהו, אז תגיד לו, מתי המזכירות היא לצורך הגשת תביעה ותשלום אגרה, זה מ8:30 עד 1:30. יפה, יורם. הוא עסוק, כי קודם כל הוא צריך להרכיב ממשלה. בזכותו לא יהיו חרדים בישראל. בוודאי. בזכותו לא תהיה תורה. לא יהיה כלום, מה אכפת לך? תן לו, הוא עסוק. עסוק האמר מאיים על עצמו. אתה יודע שהיום הוא תוקף את החרדים באופן הרבה יותר קיצוני וחריף, אפילו מהתקופה שהוא אמר, אני ליברמן מבין ערבית. אני זוכר את התקופה הזאת שלו, אין אזרחות, בלי נאמנות, כל מיני סיפורים, כל מיני סיפור, בובה מייסס. יפה, למדתי, אתה רואה? נרי שזכן. זה אני לא יודע מה זה. דברי הבל. דברי הבל. דווקא אני מחבב אותו, אבל שלא יתבלבל, שלא יציע עונש מוות לחרדים, כמו שהוא הציע עונש מוות למחבלים. היית מצביע לציונות הדתית? השלב הבא.
אם הייתי יודע שהקול שלי חסר בשביל על מנת להכניס את ידי איתמר בן גביר לכנסת, הייתי עושה את זה מטעם החברות. אני לא רוצה להגיד לך לאיזה מפלגות אחרות גם הייתי מצביע, כי אצלי חברות, חברות זה ערך עליון. אז אני מבטיח לך שעכשיו בהפסקה כן, שאנחנו נצא אליה, כן. יהיה כאן איתות מבן גביר, מבלומפילד, ויבקש זה. עד רבה ועד רבה. אנחנו נצא להפסקה כאלה, מיד נחזור כאן לקסריה, מיד. חזרנו, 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 חזרנו. אני סופר לפי כמות פעמי הבחירות, הפעמים שיש בחירות. אז מה אתה אומר, תגיד לי, מספר לי פה רוני צליק חברנו, שגם דואג לנו תמיד לקפה, תה, כל מה שצריך, את רוגיות אני לא אסכים. איש העסקים הידוע מקרסריה. כן, בתחום הרפואה, האיש הזה מבין לא פשוט, אומר, מסתובבים בתי החולים. למרות שהוא רומני הוא מבין. מסתובבים בתי החולים, תגיד לשמרי, מסתובבים בתי החולים, צוותים, כלי תקשורת מכל העולם, בהתפעלות מטורפת על מה שהולך כאן. ממבצע חיסונים עושים כתבות חסק, לכל העולם, כן. על מה שקורה כאן. ואף אחד לא יודע מזה בארץ. כן, למה? למה? כי הספסוף האולפנים המחבל או תקשורתי בכוונת מכוון מעלים את העובדות האלה, כמו שהוא מעלים את הביקור של ראש ממשלת אוסטריה בשבוע שעבר. ודנמר גם. ודנמרק, ושניהם אמרו שהעולם כולו צופה בקנאה במדינה ישראל בהנהגתך של נתניהו. מילה, זכר, בשום מקום, שום כלי תקשורת, רק פה, רק בישראל היום. אני שמעתי על יהודיה בלגית, עמידה, שהיא חולת סקרת, אז היא בקבוצת סיכון, כמובן היא אמורה להיות מקודמת. אמרו לה שהחיסון שלה יהיה קרוב ככל האפשר באפריל, אבל לא בטוח שהיא תקבל את החיסון השני. לא יאמן. אז אני אומר לעצמי, עד כמה האנשים האלה יכולים לסנוע. תשמע, אני ראיתי את כל הרעיון עם, עם ראש הממשלה בנימין נתניהו בפוקס ניוז. בחדשות השואל. חדשות השואל, לא, אבל צריך שכולם יבינו. אצל רופרט מרדוק הגדול. חדשות השואל. כן. הוא עשה קולות של שואל שם. אבל תשמע, השואלים שם, היו שלושה שואלים, הם לא פריירים המראיינים שם. ואני רוצה לומר לך, מי שהסתכל על הרעיון... איזה רעיון תרבותי, איזה פרגון. לא, אני... כתבו, אני יושב בידיעות אחרונות של שבת, שאני אפילו בועז צריך שם כאילו להסמיק או משהו, לעומת הרעיון, אתה מבין? כאילו אנחנו עושים רעיונות מפרגנים. בוודאי ראש הממשלה, אני לא אפרגן לו על מה שהוא עושה כאן, אבל אני רוצה באמת לדבר איתכם על הרעיון הזה. אתה רואה שלושה מראיינים, בערגה, בהתלהבות, הם מתלהבים שמראיינים אותו, והם כל הזמן, פעם אחר פעם, הלוואי שבאמריקה, בוא תסביר לנו איך עושים את זה באמריקה. הם שואלים את ראש הממשלה בנימין נתניהו. אנחנו מסבירים לאמריקה מה, איך וכיצד לעשות. יאיר לפיד מסביר, אל תתבלבל. לא, ראש הממשלה מסביר על פי משנתו של יאיר לפיד. כן, בדיוק. הוא בסך הכל הדובר של יאיר לפיד בעניין הזה, כן? אבל רגע, הזכרנו פה את בית חולים איכילוב, נכון? כן. יש לנו הרי מערכת בריאות שקורסת לחלוטין. ומרוב זה שהיא קורסת, יש 10 בתי חולים מובילים בעולם, ובקריסה, תוך כדי קריסה מוחלטת, 2 בתי חולים בישראל הגיעו לעשירייה הראשונה בעולם. קרסו לתוך העשירייה הראשונה של בתי החולים בעולם. אחד זה איכילוב, השני זה שיבה. דרך אגב, זה שנה שנייה ברציפות. איזו קריסה. איזו קריסה. לא יאמן. יא אללה. לא יאמן. מה אתה אומר? מה יהיה? בוזול זין. אני אומר שהמערכת, זה לא סוד, זה ידוע על פי מחקרים כבר שנים, מערכת הרפואה הציבורית בישראל היא אחת המערכות הטובות. אבל אמר... בעולם, בחמישייה הפותחת. אבל אדון אוזן גנץ אמר שצריך תקן, שהוא בא לתקן את מערכת הבריאות. והוא גם יודע... ואפילו שר בריאות הוא לא ביקש. והוא גם יודע איך לתקן אותה במסגרת התפקוד המזהיר שלו בפוליטיקה הישראלית. שהוא לא בטוח, הוא יודע, בינו לבינו הוא יודע שאין שום ביטחון שהוא יעבור את אחוז החסימה, ולכן הוא מפנה שאלה ליועמ"ש, זוקטמיר אפס, מה יהיה? טוב, אז אמיר מדיזלדוף בגרמניה, צופה בנו. דוסלדוף. בסדר, דוסלדוף. דוס, תגיד לליברמן, דוס. ורפאל מנורווגיה גם צופה בנו. מה זה אוויר שם עכשיו? בנורווגיה קר יותר מפה. זה בטוח. אם זה בפיורדים, בנורווגיה לא...
אפשרי לשדר. רפאל, תגיד לנו, עזוב, אנחנו סתם עושים ספקולציה. בלתי אפשרי לחלוטין לשדר בטלוויזיה בצורה כזאת. רגע, אז מה כותב הבחור מדיסלדורף? לא, זה עכשיו אני בנורווגיה, דיסלדורף, לא מתי אנחנו נמצא. מה עם יורם משוודיה? מזמן לא... טוב, הוא מדבר על בוגדים בליכוד וכאלה שהיו עריקים, הנה, זה אמיר מדיוסולדור. יהיו עריקים גם אחר. טוב, אני רוצה, הזכרנו את אדון גנץ אוזן, ואני רוצה להקריא לכם את האיום שלו. היום הוא איים, תשמע, אין פעם הזמן לקח לו לצטט ולכתוב את זה. הוא אמר, אני, לנתניהו, הוא אמר לו ככה, אני אעמוד מולך בכל פעם שתנסה לפגוע במערכת המשפט. זה מה שגנץ אמר היום. תגיד, זה... אני כתבתי, צייצתי שהכל כל יעקב הידיים ידי ממד החמישי. מחזיקים אותו כבר. קודם כל, זה נכון לגמרי, הרי הוא בן ערובה. זה השיטה של הפרקליטות, של מפלגת הפרקליטות. מה זאת אומרת? הם מודיעים על פתיחת חקירה, והחקירה הזאת לא נעשה בה כלום, אבל היא... כחרב המתהפכת מעל ראשו של הנחקר, דיר בלק, לא תעשה מה שאנחנו רוצים, אז יהיה כתב אישום מהחקירה הזאת, אז תהיה ילד טוב. עכשיו, בזה שהוא אומר שהוא לא יאפשר לגעת בבית המשפט העליון, זה אומר דבר מאוד פשוט, שהוא מכריז על עצמו כשליח ועושה דברה של הדיקטטורה של בגץ. זה הכל. זה הכל. למה? למה? כי הדיקטטורה של בגץ עושה ככל יכולתה כבר 30 שנה לעיין את תוצאות הבחירות. ולהמשיך להוביל קו שמאלני בפוליטיקה הישראלית, כי בל נשכח לרגע. בגץ איננו בשום פנים ואופן, בכלל לא לחשוב בכיוון הזה, הוא לא בית משפט פוליטי. הוא גוף פוליטי הפועל בשדה המשפט ליישם את המפה, את המצע השמאלני, הפוסט-יהודי והפוסט-ציוני שלו. כן, רפאל מנורווגיה, שלח לנו תמונה. איזה בבקשה. יופי, יאללה. בבקשה, טוב, אי אפשר כן, לראות. כן, הנה, זה... בוא ניסע לשם לשדך בחוץ. כן, בחוץ, כן. זה כן, נראה כן. כמו שפטל. הכפור בכחול לבן. תראה את זה לצופים. איך אתה לא נוזף? לא הרבה, שפטל, לא איך אתה לא נוזף באיש הנחמד הזה? מה יש לך לעשות שם? שלג, שלג, שלג. זה נכון מאוד. אולי זה... הוא תפס איזה שיקסי יפה, מה אתה רוצה? מה אתה נכנס לאנשים בחיים? כל תוכנית, אפילו אם יש חצי שעה, אתה חייב לדחוף איזה שיקסי. מה בשיקסה? תשמע, אתה יודע איך אומרים ביידיש. בימיר ביסטושיין, בשיקסה קאנס טו גיין, זה אני אתרגם לך הרי. לא, בסדר, כן. האמירה היא שונה לחלוטין, והיא הרבה יותר סקסיסטית. לא, לא, לא. הגוי... לא, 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 לא. הגוי... לא, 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 יורם, לא, בסדר, טוב. נרגענו, נרגענו. אין עליכם הרבו כמותכם, שרה. עברתי פשוט לקרוא את מה שכותבים הצופים. ברור, ברור. אתה רואה, אסור לך להרים לו, מר שמי. אני מרים לו? תכף תגיד גם שאני מחמם אותו, על דינה זילברג וכאלה. הוא לא מתחיל להתחמם, היום שאני מכיר אותו. מה אתה אומר שדינה זילברג קיבלה תוכנית בגלי צהל? או, באמת? כן, מה לא ידעת? פעם בשבוע. קיבלה כבר או שרק אמרו שתקבל? אמרו, מתקבל, וזהו, אמרו. אז יש לו מה להקשיב. והיא תסביר לנו כיצד היא מיישמת את הדמוקרטיה ושלטון החוק. דרך אגב, זה קרה שבועיים אחרי שהיא אמרה שאי אפשר לסגור את גלי צהל, נתנה חוות דעת. או משהו כזה, התבטא בנושא, אני לא רוצה, כן. הקשר, אני אומר, יש קשר גורדי מושחת. תקשורת שמאלנית, משטרה, פרקליטות. קשר גורדי מושחת. כן. טוב, הפייסבוק שלנו אני רואה, ספר הפנים, ספר הפנים. אני רואה שיופסק השידור בעולם, אני לא יודע, אבל זה העניין הזה. מישהו כאן כותב, אני גר וחי במדינה, מי זה? רגע. מה זה פלוס 41-76? לבדוק לנו. לא כתבת איכן אתה, רק תגיד לנו. אבנר אסרף, כותב כך. אני גר וחי במדינה העשירה ביותר בעולם, רזרבות לעוד 100 שנה, ואין אפילו סימן לחיסונים. עדיין אצלנו הכל סגור, וישראל יוצאת לחופש במגפה הזאת. ארצות הברית. אני חושב, זה ארצות הברית, 100%. אבל פלוס 41. כן. בזמן לא התקשרתי לחול. אנחנו נעשה בדיקה. כן. אבנר, מהיכן אתה, אבנר? תכתוב לנו, איפה זה? פלוס 41 זה לא ארצות הברית. כן, גם לני ומרגריטה אפלבוים, מנברטפן, כותבים בבלגיה, שהם צופים בנו כל הזמן, וקבוע, אוהבים אותך, שמי. כן. בטח, זה מה שהם כתבו? כן, הם כותבים כל הזמן. שישלחו לי יעלומים ממנברטפן.
יעלום, כן, נכון, שם העירה... נכון, ברור, איזה שם. הבורסה ליעלומים של אנטוורפן, זה לא מה שהיה פעם. לא מה שהיה פעם. אמרו לי בקונטרול, אתם חייבים לשמוע את המשפט, לחתור לקראת סיום. בואו נחתור. לחתור לקראת סיום. אבל אנחנו בקריסה, אנחנו בקריסה. בדיוק, אנחנו במערכת הבריאות. אנחנו הכל קורס כאן, אנחנו לא יכולים לחתור כי הכל קורס. התוכנית קורסת לקראת 10:30. אתה שוחח חתירה? לא, רק חזה. עזוב, תגיד, מה אני צריך לברוח מפי נאות באמזונות? לא, זה מספיק לי. אני בארבעת הסגנונות. כן, אני רוצה לראות את שם שוחה פרפר אחורי, פרפר גב. אני רוצה לראות אותך. אין סגנון כזה. לא, כן, גב ופרפר. אין סגנון כזה. גב ופרפר, אני רוצה לראות אותך. יש גב, יש פרפר, יש חזה, יש חתירה. בסדר. יש בני גנץ ויש אולפן הפתוח, אנחנו מסיימים חברים, תודה רבה לכם. אחרינו, אתם יודעים, כרגיל, עדן הראל, אחר כך מסכמים את החדשות, והיום עוד ארוך, ואני גם אחר בבוקר. וחוזר חלילה, כל הזמן, כל הזמן. תמשיכו לצפות בנו, ערוץ 20, תהנו, תודה רבה שניכם, ביי ביי. תודה רבה, תודה רבה. מרק ספיץ.